אפשר להסתכל על זה גם ככה. אוקיי, הדבר הבא שאני רוצה לספר לכם, באמת, תקשיבו, אני נשארתי עם פה פעור. פעורת נעליים. זה פיתוח ישראלי, פרויקט אינדיגוגו של מעצב תעשייתי, שמה שהוא אמר זה כזה, קוראים לזה לינק, מה שהוא אמר זה כזה דבר, אני מפתח סוג של כפכף, השילוב בין כפכף לנעל. עכשיו, בניגוד לכפכף שאנחנו מכירים, עשוי משכבה אחת. אם תסתכלו פה, יש גם גומי, גם פלסטיק, וזה עשוי מסוג של סחוסים, אז זה גם מאוד גמיש. אם תנסו לקפל את זה... סחוסים. אני מסתכלת פשוט על המסך תוך כדי לראות את הסרטון, זה מטורף. זה מטורף. עכשיו, תקשיבו, מה שעוד מגניב כאן... לא, שימי את זה עלייך, זה לא במידה שלי, חיים. איזה מידה? זה גדול. את פחות מ-40, נכון? אז תנסי. זה 40? זה 40. לא, אני לא אנסה אפילו. עכשיו, תראו, זה גדול עליי, אבל תראו מה יפה. סינדרלה. הפדיקור בסדר? כן. זה עוטף. מה שאני אוהבת שזה עוטף, עכשיו תחשבו על בנות, יש הרבה מאוד בנות כמוני למשל, שלא נוח להם לחשוף את אצבעות הרגליים, ולא אוהבות ללכת עם נעליים פתוחות, וזה גם מאפשר, בגלל שהאצבעות מתחבאות, גם עברור, וגם זה מסתיר את האצבעות. לך זה לא מסתיר, כי זה פשוט גדול. עכשיו, מה שיפה כאן, זה שיש כאן ספוג בולם זעזועים, ולכן אני לא ממליצה לרוץ עם זה, אבל אני יכולה לעשות עם זה גם קצת פעילות גופנית. לרוץ אחרי ילדים. לרוץ אחרי הילדים בקטנה, וכן אני יכולה להגיד לכם שנגידנים כפכפים לא יכולה ללכת, זה לא נוח לי לרגל, יש לי רגל בעייתית, וזה ממש השילוב בין נעל לבין הכפכף, בגלל שזה עשוי משכבות ומהחומר שקרוקס עשויים. זה שלהם? לא, זה לינק, זה לא קשור, זה החומר. זה חומר שמשתמשים בו לבולמי, נכון, זה 3 שכבות. בגלל זה נקרא גם לינק, כי זה עוטף. זה להיות שעוטף. זה נחמד לנגיד הליכה בנחל או משהו כזה. נכון, אתה יכול להיכנס עם זה בדיוק, אם יש לך למים, לעשות עם זה יוגה, לנסוע עם זה על אופניים, כל מיני דברים כאלה, זה הרעיון. אוקיי, הדבר הבא זה בעצם חיבור של אדידס.